פוליה ואניה. אני ידעתי רק על 4 הילדים הללו, כי הם היו קרובים, כל 4 האלה בגיל אחד לשני, והיו חברים מאוד טובים. יותר מאוחר למדתי שהיו עוד 3 ילדים, אני לא זוכרת כרגע את כל השמות, אבל אני זוכרת שאחד היה מוטיה, שזה מוטי, ואני כרגע לא זוכרת את האחרים, אבל רשום לי באיזה מקום. על כל פנים להורים, קראו קלרה, כמו גם לאמא של אמא שלי, ולאבא קראו דוד, ושם המשפחה היה קרליק. להם הייתה בקמיניץ פודולס, עד כמה שאני מבינה, הייתה חוות תרנגולות, וביצים היו שם בלי סוף, וכשהביצים היו נשברות, כשאספו אותם, אז הילדים המסכנים, קוואט אנקוואט, היו צריכים לאכול את מה שעשו מהביצים שנשברו, זאת אומרת, הם אכלו המון מאכלי ביצים, ואבא שלי לכן לא רצה לראות ביצה. זהו. עכשיו, בשנת 1900 לא יודעת כמה, אבל בתחילת שנות ה-20, כשהוא היה אדם מאוד צעיר, עבר קול בעיירה שהוא מאוד, הייתי אומרת, נתן, העביר בו איזושהי חרדה מסוימת, שהקומוניסטים באים לאסור את הציונים שבעיירה. איפה הם גרו? בקמיניץ? בקמיניץ פודולסק. שזה היה ברוסיה? זה היה באוקראינה. באוקראינה. אוקראינה זה היה אז ברית המועצות. כן. והוא מיהר לאסוף מכל בני המשפחה כל דבר שהוא יכול היה להיעזר בו, אם זה כסף, אוכל, בגד, משהו, וקפץ דרך החלון וברח. לאן הוא ברח? קודם כל הוא ברח מהבית, כי הקומוניסטים ידעו איפה הציונים מהם הציונים ואיפה הם גרים. עכשיו, ברגע שהוא ברח מהבית, בתקופה הזאת, הוא יותר לא ראה לא את הוריו ולא את אחיו ולא את אחיותיו. וזה נגמר הקשר הפיזי שלו עם משפחתו. ואז הוא עבר דרך מקומות שונים ומדינות שונות, התגנב ממקום למקום, והגיע ארצה בשנת 1925. הגיע ארצה, והוא כמובן רצה לבנות את ארץ ישראל, את פלסטין של אז, והוא התחיל לעבוד בתור פועל בניין, אבל לא היו הרבה עבודות ולא היו צריכים הרבה פועלי בניין, והוא לא פעם מצא את עצמו מובטל. מה שאנחנו לא ידענו, בדיעבד ידענו את זה רק אחרי מותו, שכנראה שהייתה לו מגיל צעיר, אולי אפילו מילדות, הייתה לו מחלת לב. ויכול להיות שגם זה גרם לזה שהוא לא יכול היה לעבוד כל כך הרבה. על כל פנים כאן הוא מצא חלק מחבריו מאוקראינה, וחלק חברים חדשים שהם בנו קשרי ידידות. וכשהוא פגש את אמא שלי, אז כבר סיפרתי לכם שהוא כתב לסבא, לאבא שלה, שהוא רוצה להינשא לה, והוא מבקש את ידה, והסבא ענה לו ובירך אותה, וככה הם נישאו. דורה ואברהם קרליק. אברהם. מה את יודעת על המשפחה שלך ברוסיה? על המשפחה שלה. באוקראינה? עכשיו, אני שנים... היה לו קשר איתם, או שאי אפשר היה להיות בקשר? רגע. באותה תקופה של הקומוניזם, היה קשה מאוד לקיים קשר עם יהודים בסובייט יוניון, בברית המועצות.
אבל מצאו תמיד קשרים דרך לקבל זה. אני ידעתי שאחת מאחיותיו הייתה נשואה לאיזה גנרל בצבא הרוסי, שהוא כנראה היה גם רופא. אני חושבת שזו הייתה אניה, אבל אני לא בטוחה. זה אפילו לא ביררתי אחרי כל השנים הללו. ודרכה, ולכן היה כל כך מסוכן לשמור על קשר, כי יכלו להתנקם בו, והאיש הזה, במעמד שלו, אם היו יודעים שמשפחתו מקיימת קשר עם ציונים בארץ ישראל. טוב. את יודעת אם מישהו מהם נרצח בשואה? רגע. עכשיו, בתקופת מלחמת העולם השנייה, היהודים מהארצות היותר מערביות של ברית המועצות, ואוקראינה הייתה די במערב ברית המועצות, ידעו שאם הנאצים, אם הגרמנים יגיעו אליהם, זה יהיה סופם, והם ברחו לרפובליקות המוסלמיות שהיו במזרח ובדרום ברית המועצות. וכך אני יודעת ששתיים מאחיותיו, פוליה ואניה, ברחו לדושנבה, שזו עיר הבירה של אחת הרפובליקות המוסלמיות, אני כרגע לא זוכרת את שמה, אבל תכף זה יעלה לי בטח. ואחר כך היו, מסתבר, זה התברר לי כמו שאני אומרת, בשלב הרבה יותר מאוחר, שהיו עוד 3 אחים צעירים, והם עזבו גם כן את קמניץ פודולסק, אבל לא ידעתי לאן הם ברחו. זהו, זה מה שאני ידעתי, וכמו שאני אומרת לכם, ידעתי רק על דוד וקלרה, ואת שם המשפחה קרליק. עכשיו, כשאבא שלי נפטר, אני הייתי צעירה מאוד, הייתי בת פחות מ-17. ובגיל הזה אתה לא טורח לשאול את ההורים מי הם, מה הם, איך קראו, מה היו הקשרים, כי זה לא כל כך מעניין אותך עוד. כשזה התחיל לעניין אותי כבר לא היה לי את מי לשאול. אני ידעתי שבארץ היו לאבא שלי רק 2 קרובי משפחה. קרוב אחד היה, מאז שנולדתי ידעתי שאנחנו קשורים, תכף אני אספר לכם עליו, וקרובה שנייה הכרתי בשלב יותר מאוחר, כי הם הגיעו ארצה יותר מאוחר. אז מי שהיה מההתחלה זה איזיה. איזיה זה היה ישראל שכטמן. ישראל שכטמן היה בן דוד ראשון של אבא שלי, דרך אמא שלו. ולפי זה אני מבינה שאמא שלו הייתה ממשפחת שכטמן. זאת אומרת, היא הייתה נשואה, אמא של איזיה. לא אמא של איזיה. איזיה עצמו היה בן דוד של סבא אברהם. נכון. ואימא של איזיה כן. הייתה אחות של מי? של האמא של אבא שלי, של קלרה שכטמן. אוקיי. כי לסבא... כן, קראו קרליק. נכון. כן. אוקיי. אז טוב. עכשיו, איזיה התחתן בארץ עם אישה שהייתה מקסימה, מלאת שמחת חיים. איך קראו לה? כרגע, ובן אדם באמת בלתי רגיל, וקראו לה זיווה. אני זוכרת את זה, והייתה סורגת צמיחות. נכון, ולזיווה ואיזיה היו 4 ילדים. לבת הגדולה, אני אומרת היו, כי היום לצערי, אני לא יודעת אפילו בדיוק כמה נשארו מהם. הייתה הבת הגדולה שקראו לה טלילה, טלי. טלי מבאר יעקב? נכון, בדיוק.
אז היא הבת של איזיה וזיווה. אז אתם בני דודים שניים? את והיא? נכון, נכון. כן. ולטלי הייתה אחות יותר צעירה, שלבושתי אני אומרת, אינני יודעת אם היא עדיין בחיים, שקראו לה מיכל מיקי, והיא הייתה נשואה וואי, ברח לי גרו השם. באשקלון. נכון, בדיוק. אוקיי, ולהם היה את הילד שנפטר, חולה CP? נכון, נכון, נכון. להם תכף זה סיפור בפני עצמו. והיו להם תאומים לאיזיה וזיווה, בן ובת, שישו, שמשון, ומומה שלומית. מומה אמא שלי את? נכון. וזוהר? אמא שלי את וזוהר. כן. עכשיו, מומה ושישו היו גדולים ממני בשנה. זיווה ואיזיה גרו בכפר בילו, שזה ליד רחובות, ואני פעמים רבות הייתי נוסעת אליהם. הילדים היו, כמו שאני אומרת, התאומים היו מאוד קרובים לי בגיל, ותמיד היה שם שמח, וזיווה תמיד הייתה שרה וסורגת ורוקדת, והיה כיף להיות בחברתם תמיד. וכשזיווה הייתה באה לירושלים, יש דבר אחד שאני פשוט, זה מסמל אותה בעיניי. היא הייתה מביאה את קופסת התפירה, ואין בית שאין בו איזושהי קופסת תפירה, לא חשוב באיזה גודל, באיזה צבע, באיזה צורה, הייתה מוציאה את כל מה שיש בקופסה, ויושבת לסדר אותה. וכל קופסת תפירה, לפי דעתי, זקוקה לזה שפעם בכמה שנים יסדרו אותה. וזה מה שזיווה הייתה עושה. חוץ מזה שזיווה, כשהיא הייתה רואה אותי, הייתה מתחילה לשיר. אני, תסלחו לי על הקול הנוראי שלי, אורה עלי עלי, אש עלי בלילי, אורה רבת אורה, אורה אורה מדורה. אז ככה שזיווה אצלי זה הקופסת תפירה והשירה. היא הייתה אישה נהדרת, זהו. עכשיו, בשלב יותר מאוחר, הגיעה לארץ בדודה, אני אפילו לא יודעת בדיוק איך, בדודה שנייה של אבא שלי, לא בדודה שנייה, בדודה הראשונה של אבא שלי, שהייתה גם בדודה של איזיה. איך הקשרים הבני דודיים היו, אל תשאלו אותי, כי באמת בזה לא השכלתי לחפור. לבדודה הזו קראו צילה או ציליה במבטא רוסי, טוואלר או צוואלר. והיא הייתה נשואה ליוסף טוואלר. זאת אומרת, טוואלר או צוואלר זה לא שם המשפחה המקורי שלה, אלא זה שם המשפחה מנישואיה. ולצילה טוואלר היו בן ובת. הבן קראו לו אברשה אברהם, ולבת קראו דוסיה, ואותה לא הכרנו עד אחרי עוד די הרבה שנים, כשהיא ובעלה והבן שהיה להם הגיעו לארץ, ובארץ אחר כך נולדה להם עוד בת. זהו, עכשיו אנחנו... זה לא דוסי ועדי. דוסי ובעלה זה... אברשה זה אח של דוסי. אז זה דוסי ועדי. עם דוסי גדי ועדי. ואור... נכון. אז דוסי... דוסי דוסי בדודה. והברשה היא בדודה שנייה שלך? נכון. זאת אומרת, אורלי וגדי הם בני דודים שלישיים שלנו? לא, בדיוק. אוקיי. ואנחנו הרבה פעמים היינו עושים את ליל הסדר עם משפחת טוואלר. היה מאוד מאוד נעים אז להיות משפחת בחברתם. טוואלר זה ההורים של דוסי ושל אברשה? בדיוק. אברשה חי בקנדה, לא? כבר לא חי, כן. לא חי, אבל כשהוא היה בחיים הוא לא נכון. היה גר פה. לא, על תקופה מסוימת כן, אבל אחר כך הוא עזב. הוא היה גר כאן והייתה לו אישה שקראו לה אסי. אז דוסי גדלה בארץ? לא. דוסי ועדי הגיעו ארצה
כשגדי היה, אני חושבת, בן 3. אבל אני לא שואלת בבגרות שלה, בילדות שלהם גם... לא, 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 לא. אז אמרת אבל שהייתם מבלים איתם בערבי חג, בליל הסדר. נכון. איך? אבל זה לא עם דוסי ואבי, זה עם ציליה ויוסף טבליו. ההורים שלהם. נכון. לא הבנתי, אז ההורים היו פה והילדים היו בקנדה? הילדים היו ברומניה, מותק. לא הבנתי כלום. הרי היהודים התפזרו בכל העולם. כן, אבל זה ההורים שלהם. זה ההורים שלהם, אבל כשההורים עלו לארץ, כן. הילדים נשארו ברומניה. בני כמה הם היו, דוסי ואברשה? הם לא היו כל כך צעירים כבר. אני חושבת שדוסי אולי כבר הייתה אפילו נשואה, ברשה אני לא יודעת. אז ברשה- ההורים עלו לארץ והילדים נשארו בחוץ? ברומניה כן, תראי, היו הרבה פעמים אוקיי. שהילדים עלו וההורים נשארו, והיו מקרים הפוכים, שההורים עלו והילדים נשארו. אז צילה ויוסף טבל עלו לארץ, ואברשה אני לא זוכרת מתי הוא הגיע, אבל דוסינקה הגיע הרבה שנים אחרי זה. אז זהו, הבנתי. ואנחנו היינו עושים, כמו שאני אומרת, ליל הסדר עם משפחת טבליו. שזה הסבא וסבתא של אורלי וגדי. נכון. אוקיי. עכשיו, ליוסף טבלר הייתה אחות, ולאחותו קראו פולה, כמו לאחות של אבא שלי, פולה, ולבעלה קראו מאיר, ולהם הייתה בת אחת, ששמה המקורי היה בלהה, אבל כולם קראו לה בייבי. ואת הסיפור שאני מספרת על דודה פולה ודני בטח שמעו כבר כולם, אבל כשדודה פולה ודוד מאיר, כי אנחנו קראנו להם דוד ודודה, לא ידענו. הם היו בני דודים של סבא אברהם? לא. מה הם היו? הם היו האחות והגיסה של הגיס. של הבן דוד, לא של הגיס. של זה לא בדיוק הבן דוד, כי יוסף הבעל של טבלר הבת לא דודה. היה בן דוד, בדיוק. הבעל של הבת הבת דודה, דודה. בדיוק. אוקיי. אבל הקשר היה, את לא שאלת מה בדיוק הקשר, או שהיה קשר והיה קשר, או שלא היה קשר. אוקיי. ולא חשוב אם זה בן דוד, ראשון, שני, 17, אוקיי. 24. אז כשפוליה ומאיר הגיעו לארץ, דודה פוליה ודוד מאיר, עם בייבי, הבת שלהם, אז היינו איתם גם הרבה פעמים בסדר. דודה פולה, עד כמה שאני זוכרת, הייתה מבשלת יוצא מן הכלל טעים, ודוד מאיר היה איש מאוד נחמד ומאוד מאוד נדיב, ותמיד עזר לכולם כמה שהוא יכול היה. עכשיו, הסיפור שאני מספרת על דודה פולה ודני, זה סיפור שבטח כולכם כבר שמעתם ביותר מפעם אחת. דודה פולה לא ידעה עברית, כמובן. ודני לא בדיוק ידע רוסית, כמובן. ואז כשהם הגיעו לארץ, ודני עוד היה צעיר, אני עוד לא הייתי כנראה, אז דודה פולה נתנה לו מרק לדני. אז הוא אמר לה בעברית, דודה פולה די. אז היא נתנה לו עוד. אז הוא אמר לה, דודה פולה די. אז היא נתנה לו עוד. ואז הוא כבר התרגז קצת ואמר, דודה פולה, די, די, די. עכשיו, מי שלא יודע רוסית, צריך ללמוד שדי ברוסית זה תני. אז הוא התכוון, דודה פולה, תפסיקי לתת לי. והיא שמעה, דודה פולה, תני לי, תני לי, תני לי. אז היא נתנה לו, וזה הסיפור של דני ודודה פולה והמרק. זהו.